הוא אומר, הרחמים אשר ידענו בדורנו עוד אינם, והחמלה אשר חווינו כאילו לא הייתה, והאכזריות שולטת ואינה עוזבת עד עזוב דם, וגם שם אינם עוזבים נפשם עד אדמתם. הוא אומר, בדור שלנו, שראינו אדם קשה לו, היינו מרחמים עליו. תשמעו מה אומר פה הרב הקדוש. הוא אומר, בדור שמאספת שתהיה בריאה פה שיושבת, היו מרחמים אחד על השני. היו עם חמלה אחד כלפי השני. אבל היום אנחנו דור שמתאכזרים אחד לשני. אני רוצה להגיד לכם משהו, שאולי אנחנו יודעים את זה ולא שמנו לב. תראו לאן הגענו. יש לי חבר טוב שאני אוהב אותו, קוראים לו אלירן. יש לו ראש יושי בחדרה. אחד האנשים המתוקים, אני אוהב אותו, הוא נתניה, כי אני אוהב אותו, אדם נפש. הוא אומר לי, הרב, איזה אכזריות. שלחתי לאדם סושי, את כל האוכל, כל מה שהוא הזמין, הכל מהכל גם פינקתי. שכחתי רוטב טריאקי. התקשר אליי, אמר לי, אם לא יהיה פה רוטב טוב 5 דקות, אני תובע אותך, אני מעלה לך פוסט, אני גומר אותך. אומר הרב, אני מהפחד, הנעתי את התנועה ונסעתי אליו. אמרתי לו, קח רוטב טריאקי, הבאתי לו קנקן, תמחה לי. אומר לו, עברו יומיים, רבנו. סעודה של 800-900 שקל, הבאתי למשפחה שלמה, נהנו, פנקו, מילה לו, אמרו, יום אחרי התקשר אליי האבא. אומר, לפני שאלנו פה כאבי בטן, עיקנו. אמרתי לו, מה זה קשור אליי? אומר, ואני סובר שזה מהראש יושי שלך. אמר לו, אין דבר כזה, אף פעם להתלוננו על האוכל שלי, אוכל שלי טרי, טעים. אני מעיד שזה ראש יושי הכי טעים. הוא אומר, יש לך כמה דקות להחזיר לי את כל מה שעל הראש יושי וגם לפצות אותי. אם לא, אני מעלה פוסט עליך. הוא אומר לי, הרב, אתה לא יודע איך העבודה ירדה 20% בקושי ממה שהיה. אנשים כבר אין להם כסף. אני עובד פה ברחמים, אני קורא פה את עצמי. אני בקושי מתפרנס, אני עובד קשה, אתה רואה אותי, אתה בא פעם בשבוע אליי. אתה רואה אותי, אני רץ, אני עושה שליחויות בעצמי. הוא אומר, הרב, נשבע לך, אם אנשים יודעים שהרווח שלי פה הוא קטן, לא יהיו מאמינים שהרווח שלי קטן, לא נשאר כלום אחרי כל היוקר הזה וכל ה... הוא אומר, הרב, אני בקושי מביא פרנסה הביתה. ואנשים רוצים שאני אעבוד להם בחינם. שהרוטף ששכחתי, הם רוצים לעשות לי פוסט. הוא אומר, אני חבר של הרבה בעלי עסק בחדרה, מעל 20 בתי עסק. סגרו את העסק אחרי פוסטים שאלו אנשים רעבים בנפש. אז הגיע לו הפיצה קצת קרה. מעלה פוסט שזו הפיצה, פיצה שלג. בן אדם שהיה עובד, משכורות, משפחה, 30 איש מתפרנסים מעסק אחד, משה. סגר את העסק בגלל פוסט של איזה רשע אחד שאין לו טיפת רחמים. אין לו טיפת חמלה על אנשים. לא היה טעים לך, אל תקנה יותר. תן לו לבחור אם זה טעים לו או לא. היה חסר לך? אין דבר, תתקשר, תגיד, היה חסר לי. מה שאתה יכול לעשות למעני, אני אשמח. אתה תובע אותו? אתה עושה לו פוסט? אתה קורא אותו? אומרים רבותינו, דור שבא במשיח, אין רחמים. ודאי שכבר אין חמלה, אבל גם אין רחמים. אף אחד לא מרחם על השני. הוא לא חושב בזה שעכשיו אני מדבר עליו, אני גומר אותו. בזה שאני מלכלך אותו, אני מפרק אותו. אומר, זה דור הפוך מהדור שלנו. שאם היינו שומעים רע, היינו מגנים עליו, שהוא טוב. והיום אפילו על הטוב אומרים רע. אף אחד לא מוציא את השני טוב, לא מגן עליו. לא מדבר טוב על החבר שלו. אומר, זה דור של יהדות הקדוש ברוך הוא. זה דור הפוך. זה דור שמתנהג ההפך מהתורה. במקום שלא תמצא בתורה, לא תמצא מוסר. ואיפה שאין מוסר, אין שם רחמים. ובמקום שאין רחמים, יש אכזריות.